עברנו ימים לא פשוטים כספורטאים, כבני אדם. אני חושב שאף פעם זה לא נעים שמישהו מאבד את העבודה שלו, בטח מישהו שהוא קרוב אליך. וזו הייתה ההחלטה שהתקבלה. אנחנו בתור שחקנים צריכים להסתכל קדימה ולהמשיך בעבודה שלנו ולהתרכז בדבר החשוב שזה המשחק מחר. אין יותר מדי זמן להסתכל אחורה ולנתח, צריכים להסתכל קדימה ולעשות את העבודה. קודם כל אני מעריך את זה שכולכם פה וזה מאוד מפרגן וזה כיף, אבל יש גבול כמה מה שעובר על הקבוצה יעבור אליכם. מה שעובר על הקבוצה בימים אלה נשאר בתוך הקבוצה. כן, אני אומר שעברנו ימים לא קלים. מה שהיה לי להגיד לארז, אמרתי לו בשיחה, זה יישאר בינינו ברמה החברית מקצועית. כולם יודעים שאני מעריך ומכבד אותו, אבל יותר מזה, אתם יודעים, אני אוהב אתכם, יש גבול כמה אפשר להעביר לכם אינפורמציה. עבדנו בימים האחרונים על דברים שרמי הכניס בתור הדרך שלו, בתור הפילוסופית משחק שלו. כמובן שביומיים קשה מאוד להכניס המון מידע, אבל עדיין נשארנו עם דברים שהיו לנו עד היום, גם בהתקפה וגם בהגנה, עם ניואנסים קטנים שרמי שינה, כמה שאפשר לשנות ביומיים. אבל זה לא משנה טקטיקה זו או אחרת. בסופו של דבר זה הספיריט של הקבוצה, זה היכל פה מחר שיהיה מפוצץ ויתמוך בנו, ואני בטוח שיתמוך בנו גם ברגעים לא קלים, ואנחנו פשוט נצטרך לבוא ולטרוף את המגרש. We got a game tomorrow, so we've been focused on Galatasaray right now, so we had a great day of practice, so that's what we really focused on. I'm not here to judge what's good or bad said against me. I'm here to win basketball games, help this club get to the Final Four, and you know that's my main goal. I'm here as a player. The management have their job. You know, I have my job on the court, and you know they make all the decisions. So I have no idea. I'm just here to play basketball. That we practice team defense. You know, helps our defense. We practice a lot. Put a new stuff, new offensive sets for the guys on the team that put them in great spots to score and be successful. And you know, he's been great for us. We've been focused. We've been practicing hard to get the fans, you know, and get a city of Tel Aviv a great season. And we're focused towards that.